באמת ההרצאה הבאה שלנו תהיה של פרופסור אריאל בן-דור ועורך דין שמעון נקף. פרופסור אריאל בן-דור הוא פרופסור מלימודיין בפקולטה למשפטים של אוניברסיטת בר אילן, ועורך דין שמעון נקף הוא יועץ מקצועי ליושב ראש ועדת החוקה, חוק ומשפט של הכנסת. הוא מתעתד להתחיל בלימודים לתואר שלישי בבית הספר למשפטים של אוניברסיטת קולומביה. פרופסור בן-דור יציג היום את ההרצאה, והכותרת שלה היא צו הלבנה. תודה ליאור. כפי שאני מתאר לעצמי, אנשים שנמצאים כאן יודעים, אין זכות להגיש עתירה לבג"ץ. רוצים להגיש עתירה לבג"ץ, צריכים לבקש אישור מבית המשפט להגיש את העתירה, והאישור שאני קצת משונה, נקרא צו על תנאי. משמעות האישור שרק אם יש צו על תנאי, רק יש אישור להגיש את העתירה, אז העותרים המשיבים מחויבים להשיב לעתירה בכתב תשובה וללוות את התשובה ואת הציון. מוסד צו על תנאי במשפט הישראלי התקבל אצלנו ב-1937 בתקנות שכמעט לא השתנו עד היום, היום תקנות סדר הדין בבית המשפט הגבוה לצדק. השינויים מאז 1937 ועד היום היו מועטים מאוד. אין בכלל שינויים מהותיים שאפשר להצביע להם ספציפית בהקשר של צו על תנאי. בקשה לצו על תנאי תוגש לבית המשפט העליון בשבתו כבית משפט גבוה לצדק בדרך עתירה. עתירה לבג"ץ היא עתירה להוצאת צו על תנאי. ראיתם עדיין לוקחים עתירות, ככה גם מנסחים עתירה להוציא צו על תנאי, ולא למתן צו מוחלט, מה שמבקשים בסופו של דבר, ובכך ההליך לפני בג"ץ, רוב ההליכים לפני בג"ץ בתחומי המשפט החוקתי והמנהלי כידוע, שונה לכמעט כל הליך משפטי אחר, פלילי או אזרחי, חוץ ממקרים חריגים, שבהם האדם זכאי לתבוע, המדינה מגישה כתב אישום, אם מגישים כתב תביעה או תובענה אזרחית כזאת או אחרת, שוב, חוץ מחריגים, או כתב אישום, אז הצד שכנגד צריך להתגונן. ועדיין יש לנו את התקנות האלה שמשקפות במהותן את סדרי הדין שגובשו באנגליה בתחום בג"ץ לפני מאות שנים. בית המשפט הגבוה לצדק, והצעירים פה אולי לא בכך יודעים שזה לא היה תמיד, פיתח בהדרגה, ככל הנראה במהלך, בעיקר במהלך שנות ה-90 ולאחר מכן, הליך שלא מורגן באופן מפורש בתקנות, וזה אני אומר בלשון המעטה משום שזה על גבול סתירת התקנות, שלפיו בשונה מהעברת המחדל בתקנות שמעבירים עתירה לבג"ץ לשופט תורן, ואם הוא חושב שיש מקום לענות לעתירה ומציצה בעניין. והתמחיתי בבית המשפט העליון ב-88-89, ורוב המקרים, זה מה שהיה, מגיע לשופט התורן, הוא מוציא צו על תנאי, או אם הוא חושב שצריך לדחות את העתירה, לא יכול לדחות את העתירה לבד, הוא כותב טיוטה של פסק דין, ושני שופטים באותה תקופה, שופט התורן היה בוחר ולא היה שולח. בדרך כלל הם מסכימים וחותמים על פסק הדין, אבל יש גם מקרים שלא, ואז אוקיי, בסדר, צריך לדון בזה, מוציאים צו על תנאי וממשיכים בדיון. ככל הנראה במהלך שנות ה-90, באיזשהו הליך הדרגתי, התפתח הליך לגמרי אחר. נדיר ביותר עד לא קיים שהשופט התורן מוציא צו על תנאי. דווקא לפני כמה חודשים ראיתי שהשופט עמית, נדמה לי, בפרשת כהונתו של דרעי כשר, הוא הוציא לבד צו על תנאי, משהו ששנים אני חושב לא היה, אבל זה לא ההליך הרגיל, בעצם אין דבר כזה חוץ מאולי זה קורה פעם בכמה שנים.
ככל שהעתירה איננה מופרכת על פניה, ואז השופט התורן כותב פסק דין של דחייה, דחיקה ומבקש הסכמה של שני שופטים אחרים, השופט התורן לא תצא על תנאי, כפי שעולה כפחות ברירת מחדל מהתקנות, אלא מבקש מהמשיבים, המדינה או משיבים אחרים, תגובה בכתב. התגובה הזאת, בדרך כלל, ככל שיש בה רכיבים עובדתיים, היא גם כוללת תצהיר, זה בדיוק מה שאמורים לעשות כאשר מוציאים צו על תנאי. עכשיו, לאור תגובת המשיבים, השופט התורן עדיין לא מוציא צו על תנאי. הוא מחליט אם להעביר להרכב שידון בבקשה לצו על תנאי. יש מקרים, עתירה ממש חזקה, שהשופט התורן ישר מעביר להרכב. לא מעביר להרכב עם צו על תנאי, מעביר להרכב כדי שידון בשאלה אם להוציא צו על תנאי. ועוד פעם, בניגוד לברירת מחדל בתקנות שדיון לפני הרכב בכלל הוא רק שאלת הצו על תנאי, זה רק עם העוקר בלי המשיבים, אז ברור מאליו, מבקשים המשיבים להגיש תגובה בכתב, ואז ההרכב דן, אבל הרבה פעמים מה שקורה זה שהשופט התורן מקיים איזשהו הליך האם בכלל להעביר להרכב כדי שההרכב ידון בשאלה אם להוציא או לא להוציא צו על תנאי. עתירות כנראה יותר חזקות, אז הוא בעצמו מעביר להרכב בלי להוציא צו על תנאי כדי שההרכב ידון בדבר הזה. ההליך הזה כולל לא מעט פעמים, גם תשובה של העותרים לתגובה, הודעות נוספות של הצדדים, שזה כבר מגיע לבית המשפט, הדיון בשאלה אם להוציא צו על תנאי זה לא בהכרח ישיבה אחת, לפעמים זה מתפרס על כמה ישיבות, לפעמים זה מתפרס על פני שנים, עם שמרטפות ודחיות והודעות, וזה כשלא ניתן צו על תנאי, בכלל לא קבעו שהעתירה ראויה לדיון לגוף העניין. והניהול ההליך אם לאשר הגשת עתירה תופס חלק נכבד מאוד מזמנו של בג"ץ. לא בדקתי, אני רק אתן לכם כמה דברים שכן יכולתי לבדוק, אבל אין לי ספק שהיו בוחנים את היקף הדיונים, אפילו מבחינת שפוט דיון של בג"ץ, כמה הוא דן בשעות ועתירות, מספרי עתירות ועתירות לאחר שניתן צו על תנאי, כמה ישיבות הוא דן בשעות ועתירות, בשאלה אם בכלל לאשר את הגשת העתירה, אז הסוג השני של הדיונים הרבה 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 יותר שכח. התהליך הזה, כמו שנראה, הוביל להפחתה משמעותית מאוד בשיעור העתירות שבהן ניתן צו על תנאי, ובמקביל לכך, אותן עתירות שכבר ניתן בהן צו על תנאי, כי אי אפשר לקבל עתירה אם לא ניתן בצו על תנאי, או במקרים מסוימים אם המשיבים הסכימו, הם צריכים להסכים לקיים את הדיון כאילו שניתן צו על תנאי, מה שאין בעיה, כי ההסכמה שלהם ניתנת כבר אחרי שהם ענו לעתירה וצרפו תצהיר וכן הלאה, זה לא איזשהו הליך לא מסודר. אז יש שיעור העתירות שניתן בהן צו על תנאי שמתקבלות עולה מאוד ביחס לעתירות שניתן בהן צו על תנאי לדחות. ממש ניתן בקוצר זמן, יש לי כאן כל מיני נתונים. אגב, היום יש דווקא קושי, יכול להיות שלא עשיתי את כל המאמצים, ועבר דווקא נתונים לא מלאים התפרסמו באיזשהו פרסום של מדינת ישראל שנקרא סטטיסטיקה משפטית, אז אפשר להוציא משם נתונים מעוניינים. אני רק יכול להגיד שבשנות ה-60 ניתן צו על תנאי ב-54.1 מכלל העתירות שהוגשו לבג"ץ. לא כתוב שם אם נתן שופט אחד, או אם יעבירו להרכב, אבל יודע, ידע אישי שאפילו בסוף שנות ה-80 שופט אחד כדבר שגרתי היה יכול לתת צו על תנאי. עכשיו, ואנחנו רואים ירידה מסוימת במשך השנים, עדיין שנות ה-70 ניתן 33% מכלל העתירות, שנות ה-90 זה ירד ל-17.5, אבל זה המון ביחס למה שניתן היום, ומיד נראה. בעזרת זה מחקר, אז בדקנו עם בדיקה ידנית, כי משום מהסטטיסטיקה המשפטית, למרות שהיא לא מספיקה, הפסיקה
להתפרסם, מה שבדקנו, בדיקה מאוד מורכבת, ממש תיק, תיק או החלטה, החלטה באתר הרשות השופטת, בדקנו לגבי שנתיים, לא ממש מהשנים האחרונות, כי רציתי כמידת האפשר שכל הבחירות שנבדוק כבר יש להם פסק דין, גם כן לא בטוח, לפני שבועיים ניתן פסק דין בעתירה שהוגשה בתקופת כהונתו כנשיא בית המשפט של אהרן ברק. אני לא צוחק, יש גם... מכיר את זה? זה שכב שם העותרים שכחו לדעתי מהעתירה, ואחרי שנים ביקשו פסק דין ואז חידשו את הדיון. אז בדקנו לגבי... העותרים לא ביקשו בקשה במשך 15 שנים. כן, כן, שם זה משהו. אז הנתונים, אי אפשר לומר שהם לא מוטים לכל מיני כיוונים, בגלל שלפעמים בית המשפט בעצם רואה את העתירה כמוצדקת ולא רוצה צו על תנאי ומקיים שמרטפות והמדינה משנה את ה... היא משנה את ההחלטה, או לפעמים בית המשפט מבקש תשובה, אבל בעצם בסוף העתירה נדחית בגלל חוסר סמכות, ובסמכות של בית משפט אחר, ובגלל איזושהי עילת סף, עילת הסף הכי פופולרית, גדול בשנים האחרונות, לא עשיתי מחקר עם טיבי, אבל ברור שזה ככה, כי יש לי שידור, אני קורא כל יום את כל פסקי הדין של בית המשפט העליון, הפכה להיות או אי מיצוי הליכים, או עתירה מוקדמת, והעותרים מקפידים, רבים מהם לא למצות הליכים או להגיש עתירות מוקדמות, אז המון עתירות נדחו, אחרי שכל ניתנה תגובה, לא בכך השופט דוחה על הסף בחתימה של שופטים נוספים. בשנת 2011, 14% מהעתירות נדחו ללא בקשה, כבר רק 14% מהעתירות, 81.6% מהעתירות נדחו לאחר בקשת תגובה בלי להוציא צו על תנאי, כלומר 95.6% מהעתירות נדחו בלי שהוצא צו על תנאי, 3% בלבד נדחו מה שהוצא צו על תנאי, אבל כשהוציאו צו על תנאי כמעט 50% התקבלו ו-50% מתוך 3%? לא, מתוך, כן, מתוך ה3%, 1.5% כזה, 1.5% כזה, והנתונים באלפיים. אז כמה עתירות התקבלו לפי העניין הזה? 3% מהעתירות התקבלו? מסך העתירות באותה שנה התקבלו, אבל זה קצת מטעה, כי לפעמים בית המשפט גורם למדינה הרבה פעמים, יש לנו את ההחלטה וכן הלאה, ואני אקצר, יש נתונים מאוד מאוד דומים לגבי 2015. אז מה זה אומר? שבפועל צו על תנאי ניתן היום לא כדי לסנן עתירות שעל פניהן הן מופרכות, אלא כדי לאותת שהעתירה היא עתירה, עתירה חזקה. והפרקטיקה הזאת, לא רק שהיא לא מעוגנת בתקנות, היא בעייתית גם מבחינה עקרונית, דיון כזה משמעותי על עצם הזכות של בן אדם ללכת לבית משפט, גם כשטענותיו אינן מופרכות, אנחנו רואים שיש מקום לדיון. וגם כמובן, בגלל סרבול ההליך, בית המשפט העליון ובית המשפט עסוק. הייתה ביקורת, או לפני שנים רבות, לפני שנבחר לבית המשפט העליון של השופט יצחק זמיר, כתב מאמר שהפרופסור כתב בדיוק אותו דבר, ובית המשפט כנראה לא הצליח לשכנע את חבריו לשנות את הנוהל. כי אחרי שמוצאים צו על תנאי, מתחיל שריינו מההתחלה. אז עוד פעם תגובות וזה, ודיונים שהנושא בעצם אפשר היה למצוא אותו. עכשיו, אולי לאור המשאבים האלה, אז כבר התפתחה הלכה חדשה, פסק דין 2020, אגודה לזכויות האזרח נגד שרת התרבות והספורט, וברוב דעות נקבע מקורה פסק דין של המשנה לנשיאה אז חנן מלצר, בהסכמתה של הנשיאה אז והיום אסתר חיות, נפקותה של העובדה שהוצב בעתירה צו על תנאי שהנטל עבר אל המשיבה, המדינה בעצם, להראות כי לא נפל גם במעשיה או בהחלטותיה, והעותרת מוחזקת כמי שהרימה את הנטל שרבץ עליה בהקשר האמור כבר בשלב צו על תנאי. כלומר, פתחה תיאוריה, הלכה של בית המשפט העליון, שזה הופך את הנטל. זה גישה בעייתית, קודם כל משום שזה מערבב גם בפסק הדין הזה עצמו בנושאים משפטיים ובנושאים עובדתיים ונטל שכנוע ונטל הוכחת ראיה בנושאים עובדתיים וגם בעובדות של פסק הדין הזה וגם הניסוח מרחיב את זה מעבר למקובל.
ושנית, בכל ענף משפטי, לא כל שכן, משפט מנהלי, חוקתי, המוציא מחברו עליו הראיה, בוודאי ברמת השכנוע, ובוודאי במשפט הציבורי, שבו אנחנו מכירים את חזקת חוקיות המנהל, והוצאת צו על תנאי איננה אמורה לשנות דבר כל כך מהותי כמו חזקת חוקיות המנהל. בסוגריים, אגב, שם יכול להסתמך בכלל על כללים אחרים שלא נוגעים לצו על תנאי, למשל אם הייתה תשתית עובדתית מספקת להחלטת המדינה או החלטת השרה, בית המשפט לא אמר שלא הייתה תשתית, הוא רק אמר, הוצאנו צו על תנאי, אז העביר. העביר את הנטל. על רקע כל הדברים האלה, יש לנו שתי טענות שמרכזיות אז. ראשית, טענה פרשנית, לפי הדין הקיים, צו על תנאי איננו מעביר נטל, איננו מעביר נטל שכנוע, איננו ולא ראוי שיעביר או לחתור תחת חזקת חוקיות המנהל. הן בשלב הגשת העתירה והן בשלב ההכרעה הסופית של בית המשפט, על העותרים מוטל לשכנע והרשות זכאית להזכרת החוקיות. מהבחינה הנורמטיבית, עצם הדרישה גורפת לקבלת צו על תנאי היא בעייתית, גם מבחינה עקרונית, סימבולית, הקושי ללא סיבה מוצדקת בדרך כלל על עצם הגשת עתירה לבית המשפט, כולל כמובן הדיונים שנערכים לפי זה. ההליך הקיים גם מאוד מאוד מסורבל. אגב, יש נושאים אחרים של משפט ציבורי שלא נתונים לפני בג"ץ, יש הרבה ערכאות שדנות, השמה, למשפט ימים מנהלים, אולי טיפה דומה, לא בדיוק, ערכאות אחרות בכלל אין צו על תנאי, ויש גם חוסר אחידות. עכשיו, בית המשפט ראה צו על תנאי כדבר כזה מהותי, אז בכל שכן זה מעורר קושי. מה שאנחנו מציעים, שעתירה של בית המשפט לא דחה על הסף בלי לשמוע את המשיבים, עתירה עצמה, יש עתירות כאלה שבאמת מופרכות ואינן מצדיקות תשובה, יעבירו לדיון לפני הרכב. לבית המשפט כן יש שיקול דעת, אם יש צורך ספציפי, לפצל את הדיון כך שבשלב הראשון יקבלו תגובות רק לנושאים מקדמיים. האם בית המשפט מוסמך, האם מתקיימת פעילת סף כזו או אחרת, גם בסיבות של מיליות, אבל אז גם תגובת המדינה תהיה צריכה להתמקד בנושאים האלה ובכך יהיה הדיון. אז היה לי קצת קשה, אבל נראה לי שאני בסדר במקום. בעניינו של מושב זה, ציין כי עוסק בין השאר בהיסטוריה ובתיאוריה של רגולציה של בתי המשפט. בפותרת ההרצאה היא משפט מנהלי ולא נחת, עלייתה של תורת משפט מנהלי חדשה בישראל. יש קשר מאוד מוצלח בין השנים אצלי לבין ההרצאה עכשיו, כי גם אני אסור כפי שתראו בחזקת מנהל, שאני יודע קצת שונה ביחס אליי. מבחינת, אני יודע כאן לדבר בעמידה, אבל מבחינת סוג הפייפר שאני מציג, אז הפייפר הוא סוג של היסטוריה אינטלקטואלית של ענף המשפט. ענף המשפט הוא משפט